שלום, היי לכולם, אנחנו ברויז. וזאת ההופעה הראשונה שלנו אחרי כנראה בערך שנתיים וחצי, שאתם, מה אכפת לכם, אתם לא מכירים אותנו בכלל, אבל נגיד, לא יודעת לגביהם, אבל אני חיה איתנו כבר 6 שנים. ו... הוצאנו אלבום. הוצאנו כאילו דיסק פיזית שאפשר לשים בספרייה של הדיסקים שלכם. זה מאוד חשוב. זה מאוד חשוב, וזה חמור מאוד גם, שזה פשוט, זה קיים. ואין לי כאילו... ואתם מלא אנשים שבאתם גם, וכאילו מה אומרים כדי לא להיות ממש מביכים? נחזור למוזיקה. Thank you.
ברלי, זוהר יחיאל כהן, זוהר נוגה דוידסון, זוהר רועי חן. כן, נוגה דוידסון! פשוט נגנים ככה נפלאים ואנשים טובים. דאם! שיר הרבה מוקדש לי ורקודנר. Thank you.
sunshine and it burns my feet. There's nothing good about this heat. בואו נתחתן כולנו ביחד.
סתם, מי צריך את מוסד החתונה? גם אל תעשו ילדים. רק תאהבו מלא! ואנחנו אוהבים אתכם. זהו, ואני אוהבת אתכם, ואני מנוגע את הסוף לניו יורק עוד מעט, אז תישארו ותחגגו איתנו עוד הרבה בוקר. Thank you.